בנק ישראל חולל לפני כמה שבועות מאומה קלה, כשפרסם נתונים ולפיהם ב-17% מהמשכנתאות גובה ההחזר של הלווים יהיה מעל 40% מההכנסה שלהם. אנחנו פה כדי לברר אם יש מקום לדאגה. איתנו באולפן, עדי סקופ, אנליסט פיננסי מ-IBI, ועדי שטרן, בעלים של שטרן משכנתאות. שלום עדי ועדי. שלום. ואני רוצה להתחיל איתך עדי. לא רק הנתונים שבשוליים הם עוררו דאגה, אלא שלפי הנתונים האלה, אני רוצה להקריא לכם את זה, מאז 2009, גובה ההחזרים החודשיים שרוכשי דירה משלמים קפץ ב-55%. האם לאור הנתונים האלה יש סיבה לדאגה, או במילים אחרות, האם יש סיכוי שיתפתח פה משבר סאב-פריים? שלום. קודם כל, יש בעיה בישראל כתוצאה ממחירי דיור גבוהים, אבל היא בעיקר בעיה של הלווים, פחות בעיה של הבנקים. אבל הם מגלגלים את זה לבנקים. בסדר. אבל קודם כל, הסיכון הוא אצל הלווים. לגבי השאלה של הסאב-פריים. הסאב-פריים, הכוונה היא שלווים, בזמן שלקחו משכנתה, הם לא עמדו בקריטריונים נאותים. וזה מה שקרה בארצות הברית. בישראל המצב הוא שונה מאוד. ראשית, יחסי המינוף שאנשים מקבלים פה, ה-LTV, הוא סביר, הוא 70-80%. בארצות הברית היו מקרים לא מעטים שאנשים בלי עבודה קיבלו 100%. מעבר לכך, ההלוואות שבנקים נותנים כאן יושבים עשרות שנים במאזנים שלהם. אין פה שוק משני שאפשר לגלגל סוג בית הלוואות וקונים ומוכרים. זה לא המצב כאן. זה לא אומר שאין סיכון. הסיכון הוא בעליית ריבית שהלווים שלקחו על עצמם משכנתאות גדולות מדי יתקשו להחזיר. אבל בדרך כלל המשכנתה זה הדבר האחרון שמשק בית לא משלם. קודם כל יורדים בהוצאות השוטפות. לא ישלמו את הליסינג, אבל יעשו הכל וישלמו את המשכנתה. נגענו קצת במחירי הדירות, ואני רוצה לפנות אליך, עדי ועדי, המחירי הדירות יכולים לרדת? לפי דעתי, וזו רק דעתי, מחירי הדירות ירדו. אם לא בשנה, שנתיים, 3 הקרובות, בעשור הקרוב מחירי הדירות ירדו. לא יכול להיות... אז לפני שאתה עונה, אז אני רוצה להקריא לך משהו שאמר מנכ"ל משרד האוצר והרווחה לשעבר, שמואל סלבין, והוא טען שלבנק ישראל, כמו לבעלי הדירות ולקבלנים, אין עניין שמחירי הדירות ירדו. זאת אומרת שהקבלנים, אפשר להבין את זה, מחירי הקרקעות מאוד גבוהים, שילמו הרבה כסף על הקרקע, הם לא רוצים למכור דירות בזול. מי שמחזיק בנכסים בוודאי לא רוצה שהנכסים האלה, המחירים שלהם ירדו, כי זה הכסף שלו. ובנק ישראל, שהלקוחות שלו הם הבנקים, ופחות מזה הלווים, לא רוצה שמחירי הדירות ירדו, כי יש הלוואות בהיקף של מעל, משכנתאות בהיקף של 200 מיליארד שקל, והם לא רוצים שהם ייפגעו. בתוך כל האינטרסנטים האלה שמושכים ויעשו הכל כדי שמחירי הדירות יישארו גבוהים, אתה עדיין רואה איך המחירים האלה יורדים? אני חושב שהכלכלה הרבה יותר חזקה בסופו של דבר מכל האינטרסנטים האלה. אין מה לעשות, יש כוחות לשוק, ושהכוחות האלה יפעלו בסופו של דבר, מחירי הדירות ירדו. כי כשהריבית יורדת, כן, מחירי הנדל"ן עולים. זה נתון, ונתון הוא טבעי. אבל בכמה הם עולים? הם צריכים לעלות עד שכוחות השוק ירסנו אותו. כרגע, כוחות השוק, או השחקנים שמשחקים בתוך השוק, מתעלמים מכוחות השוק האלה, ופשוט אומרים, מחירי הנדל"ן יעלו תמיד. אוקיי? אני נתקל בהמון לקוחות שאומרים לי, אבל מה אכפת לי? אני אקח את המשכנתה הזו ב-70% מימון, אוקיי, אני אעמוד בהחזר מאוד מאוד גבוה. תוך כמה שנים אני אחזיר את ההשקעה שלי. אבל מקסימום אני אמכור את הדירה, מחירי הנדל"ן יעלו, אני אעשה איזשהו סוג של סיבוב ויקח כסף הביתה. צריך להבין שהמצב הזה יכול להיות מאוד מאוד בעייתי. כשהריבית תעלה, מחירי הנדל"ן כנראה יתחילו לרדת, אוקיי? ואז אנשים שיהיה להם מאוד מאוד קשה להחזיר את המשכנתה, יפנו באופציה האחרונה, כן, למכור את הבית, אבל הנכס שלהם לא יעלה כמו שהם חשבו שהוא עולה. עדי, אתה חושב שזה אפשרי? בנק ישראל מצד אחד מגביל את שוק המשכנתאות בשנים האחרונות, ומצד שני הוא מוריד את הריבית, מה שמקפיץ את מחירי הריבית. הוא הוריד את הריבית יומיים אחרי שהוא פרסם את המחקר. הוא פרסם את המחקר כדי לתת איזשהו בסיס להורדת הריבית. קודם הוא הדיג אותנו, ואז הוא אמר... אז הוא מצד אחד דואג, מצד שני הוא זורק שמן על המדורה. הבנקים נמצאים בתווך הזה, ונותנים אשראי למי שמבקש, אבל הם נותנים את זה בצורה אחראית, כך שהסיכון של ירידת מחירים הוא קודם כל על הלווים. בגלל שה-LTV הממוצע הוא מאוד מאוד נמוך בישראל, אז הראשונים שיפגעו עם הלווים. השאלה, מה קורה כשהריבית תעלה? חלק לא מבוטל ממסלולי המשכנתאות ניתנים בריבית משתנה. זאת אומרת שהריבית עולה, ההחזר עולה. ופה בעצם הסכנה, כשהריבית תעלה, והשאלה היא לא האם היא תעלה, השאלה היא מתי היא תעלה, זה יהיה מאוד קשה להמון משקי בית לעמוד בתשלומים האלה. אבל הבנקים
גם אם הם יצטרכו להפריש בשוטף על פיגורים, אין להם סיכון פרמננטי למשכנתה. זאת אומרת שהבנקים ישנים טוב בלילה, לפחות בכל מה שנוגע למשכנתאות. בהחלט. כשלוקחים משכנתאות, עדי, בעצם, בהינתן זה ששוק השכירות הוא שוק בעייתי גם. המחירי השכירות עלו לא פחות ממה שמחירי הדירות עלו, ואין ממש אלטרנטיבה. ומי שרוצה לקנות בכל זאת דירה, איך הוא יכול לדאוג? עדי סיפר שהבנקים דאגו לעצמם מאוד יפה. איך הלווה יכול גם לדאוג לעצמו מאוד יפה, באופן שהוא באמת יוכל לעמוד בהחזרים האלה? אני חושב שמילת המפתח במשכנתה היא ניהול סיכונים, אוקיי? כמובן שצריך להבין את המשמעות של כמה כסף אפשר להחזיר היום ובעתיד. כמובן שצריך לבנות את המשכנתה בצורה מאוד מאוד חכמה, לנצל את כל המסלולים שיש, להתאים את המשכנתה כמו כפפה ליד של המשפחה. אבל אתה לא יכול לעשות את זה כי יש הרבה מאוד נתונים שאתה לא יודע. אתה יודע, עוד שנה אפשר לפטר אותך, עוד שנתיים... אבל מה שאני כאן רוצה להגיד שדוח ניהול סיכונים חייב להיות צמוד לכל משכנתה. מה זה דוח ניהול סיכונים? זה אומר שמשפחה שלקחה היום משכנתה, יודעת מה קורה להחזר שלה, אם הפריים עולה באחוז, ב2%, ב3%, ב4%, ב5% או ב6%. מה קורה אם המסלול במשתנה כל 5, נפתח עוד 5 שנים והריבית קופצת ב3%. לאן ההחזר שלהם מגיע? מה קורה אם האינפלציה עולה מעל ל2.5% בשנה כמו בתכנון? לקחת משכנתה צריך להיות די מומחה היום במימון. אני חושב שהדבר האחרון שאפשר להגיד על משכנתה שזה משחק. אוקיי, ואם מישהו לקח משכנתה והוא לא עשה ניהול סיכונים ברגע שהוא לקח אותה ועכשיו הוא מתקשה להחזיר אותה, מה האופציה המועדפת? למחזר את המשכנתה או פשוט למכור את הדירה ולעבור לדירה יותר צנועה? כל מקרה לגופו. אין ספק שכל מקרה לגופו, כל משפחה לגופה, אי אפשר לעשות כאן הכללות. הבנק לא רוצה למכור לכם את הנכס, אוקיי? אם אתם נקלעים למצב בעייתי, תיגשו לבנק, תדברו עם מי שצריך, תגיעו לאיזושהי פשרה. זה אחד, אוקיי? עכשיו, בנוגע למחזור משכנתה, במחזור משכנתה, משפחה ממוצעת יכולה לחסוך הרבה מאוד כסף. למרות שהיא משלמת קנס. למרות שהיא משלמת קנס. אני אומר לכולם, שני דברים. אחד, תלכו לבדוק את כדאיות הכלכלית למחזור המשכנתה, והדבר השני זה תכינו דוח ניהול סיכונים. ברגע שתבדקו את הכדאיות הכלכלית תוכלו לחסוך כסף, ברגע שתכינו דוח ניהול סיכונים תהיו שקטים ושום סאב פריים לא יגיע אליכם. אוקיי, עדי, בהכירך את השוק, אם היה לך קצת כסף בצד, היית קונה היום דירה או מחכה? עדי? אני באופן אישי מאמין שלפחות במרכז שווה לחכות, אלא אם כן יש לנו תוכנית ניהול סיכונים ברורה ואין בעיה. גם אם המחירים ירדו ואנחנו הולכים עם הנכס לטווח ארוך, הכל בסדר. תודה רבה, עדי ועדי. תודה רבה.